זה בוס, כלב שהגיע אלינו דרך השירותים הווטרינריים של, של קריות, נמצא בקריית ים, עבר אצלנו סירוס, כמובן חיסון כלבת ושבב אלקטרוני, כי לא היה עליו שום דבר, הוא בוקסר גזעי לגמרי, בין, בערך בין 5 שנים, מאוד מאוד ממושמע ונחמד, לא מחרחר ריב, לא מחפש לריב עם כלבים אחרים, מאוד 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 נחמד, ומחפש בית. נכון, ברסי? יאה. הוא אוהב לשחק, נכון, ברסי? ברסקון.